the third spot for Inter MS, Ariel Elkin. Third spot today, his first podium. זו הייתה אליפות ארצות הברית של פורמולה 4, אליפות ברמה מאוד מאוד גבוהה. היו לנו מתחרים מארצות הברית, מברזיל, מאוסטרליה, קנדה, מצרפת, גם כמובן אני מישראל. היה מרוץ מעולה. לקחתי מקום שלישי, אני ידעתי שאני בא עם הקסדה. הלכתי, הדפסתי את המדבקות של כל אחד מהחטופים, וישבתי 5 שעות על הקסדה, והסתכלתי אחד-אחד בעיניים, והדבקתי אותם, וזה היה כואב. הקסדה זה הדבר הכי חשוב שיש לנהג, אז בחרתי שזה יהיה על הקסדה שלי, כי זה מאוד אישי. מעבר לקסדה, גם על המכונית, שמתי מדבקה גדולה של Bring Them Home Now, לירי אלבג, שנמצאת עכשיו בשבי בעזה, אני מכיר אותה אישית. ומשפחת אלבג הם חברים שלנו, הם משפחה מאוד מאוד אוהבת. לכולנו יש את הרצון אז לעשות משהו בעניין החטופים, ואיכשהו להעלות את המודעות בעולם. 163 חטופים פשוט יושבים שם ומחכים שמישהו יבוא ויציל אותם. הגביע לא מעניין אותי. אוקיי, סבבה, סיימתי על הפודיום, אבל זה אלפית מהחשיבות שיש לעניין החטופים. כמו שמשפחות החטופים לא עוצרים, והם עושים את כל מה שביכולתם, גם אני אעשה את זה.